לך, לך. לך, גם בגבול. אבל הגמרא דורשת. מילת לך, אתה לומד גם... אבל הגמרא דרשה כבר מה זה לך. למה אתה דורש? שלך כן, של אחרים לא. יופי. אתה יכול ללמוד גם זה בכל גבול לך גם. על מה הגמרא אומרת לו? על מה התורה אומרת לו יראה לך חמץ? לך, הכוונה... בכל גבול לך. לך אסור. בגבול לך. לאו דווקא. שלך דווקא. לאו דווקא. אבל זה הלימוד של הגמרא. לאו דווקא, אבל. ככה הגמרא אתה עושה את הפסוק. בגלל לך, לאו דווקא. נכון, אבל הגמרא אתה עושה את זה ככה. מה אתה עושה? הרב, אי אפשר להגיד, לפני כן היא אמרה לך, אז גם עכשיו היא התכוונו לך. עכשיו היא לא אמרה לך. לפני כן היא אמרה לך, אני שואלה אותי, שמי זה... לפני כן היא אמרה בבתיכם. דווקא בתיכם, אז היינו אומרים שגבולים לא. אבל מילת לך, לא חשוב איפה אתה נמצא. אבל איזה רשע של הגמרא? זה לא משייך אותו. אתה עכשיו אומר מה שנראה לך לדרוש, או מה שהגמרא דורשת. של נראה לי. אופי, מה שלך נראה זה בסדר. אבל הגמרא לא דרשה ככה. זכותי להביע אדם, מה אתה רוצה? לא אמרתי שאסור. זכותי אמרתי, לא שאסור מותר. זה חוקי. אה, זה חוקי. יבש, הלאה, אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, מניין ליתן את האמור של זה בזה ושל זה בזה, תלמוד לומר, שאור לגזרה שווה, זה מה שסניר אמר מקודם, לומדים גזרה שווה, שאור, כתוב שבעת ימים, שאור לא יימצא, וכתוב, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור, גזרה שווה, כמו שבלא יראה לך שאור בכל גבוליך, כמו שבשבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם, גם אם זה של גוי, אז גם מה שכתוב בכל גבוליך, גם אם זה של גוי. אף פעם שלהם יש לו מערה שמשותפת עם גוי. מותר. יש ליהודי שהוא... מה מערה? גם בבית, אם הוא בא גר בבית. שימכור את החלק שלו לגוי, בחמץ. לא, החמץ לא שלו. החמץ לא שלו. אבל זה המערה גם שלו, או שהבית שלו. ישראל וגוי שותפים... אנחנו נראה את זה בהמשך. מחסנים. נראה את זה בהמשך. בסדר, אתם שואלים טוב. אומרת הגמרא, נאמר שאור בבתים. איפה? שאור לא יימצא בבתיכם. כתוב שבעת ימים, שאור לא יימצא בבתיכם. ונאמר שאור בגבולים. לא יראה לך שאור. מה שאור האמור בבתים? כמו שלגבי שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם, עובר משום בל יראה ובל יימצא ובל יתמין ובל יקבל פקדונות מן הנוכרים, כן? כן. כי שם לא כתוב הרי שלך. לא יימצא שאור, שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם. מכל מקום, שלא יהיה שום שאור, גם אם זה של גוי. אז גם שאור האמור בגבולים עובר משום בל יראה ובל יימצא ובל יתמין ובל יקבל פקדונות מן הנוכרים. למה? גזירה שווה. שאור שאור, נאמר כאן שאור, נאמר כאן שאור. לא, זה כתוב בתורה שאור שאור. לא מילת לך. השאור מוצא לגבולך. לא, שאור שאור, פעמיים. מה השאור האמור בגבולים? שלך אי אתה רואה. אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. אף שאור האמור בבתים, שלך אי אתה רואה. אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. למה אני צריך את הגזירה שווה, אבל? למה לא? עוד להסתדר בידיה. איך? מאיפה למדתי בפסוק הראשון שזה לא הדרשה שרציתי ללמוד? ששלך אתה לא רואה, אבל של אחרים כן. מהמשך הפסוק, שלא יראה לך, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור. זה בכל גבוליך. אמרנו, מה זה עליך? שלך אתה רואה? של אחרים כן. ואיך פרחנו את זה? אמרנו מהפסוק השני, לא יימצא שאור בתיכם. ששום חמץ ושום שאור יש. אז אם שני הפסוקים האלה מקבילים... אבל זה בבתים, אז זה בגבולים. אז למה זה בבתים דווקא? למה אני מאחר? תודה רבה, בבתיכם. בסדר, אבל כבר הקבלתי את הפסוקים. או, אני רואה שאתה עושה גזירה שלו. אבל לא מצד השאור שאור. מצד זה שאת הלכה למדתי מהפסוק השני, אז מה שיש כשאני... לא, הלכה למדתי מהפסוק לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור. כן, אבל פרחתי את הלימוד הזה מהפסוק השני, שלא יראה לך, שלא יימצא בבתיכם. לא, אז מה, אז אני יכול לעשות עכשיו חלוקה טובה. שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם. אני יכול להגיד אבל ככה. אני יכול להגיד שבבתים, אז גם אם זה של גוי, אסור. ובבורות, בשכין ובמערות, דווקא שלך לא.
אבל של אחרים, מותר. אבל אני ביטלתי את הלא, אתה עליך. לא, לא, לא ביטלתי. למה לא? עשינו חנוכה, אמרנו זה בתים, זה גבולים. איפה אנחנו מתייחסים לבתים בפסוק השני? ולא יראה לך חמץ, ולא יראה לך סוף. כל גבוליך. יפה, אז אין חלוקה. אפילו ברות שכינו מעמד. אין חלוקה. אז למה אני צריך את הגדרה שלו של סאו סאו? אני יכול ללמוד פשוט הלימוד. רצינו להגיד לך, אין לך, נגמר. סאו לא ימצא בבתיכם. למה לחלק את זה לבתיכם? כי הפסוק השני לא לחלק לי בין שניים. לא יראה לך חמץ, ולא יראה לך סאו, וכל גבוליך, זה אחד. אז הגמרא שאלה, מה תלמוד לומר? בשביל מה צריך את הפסוק שבאתי אם סאור לא יימצא בבתיכם? כדי ללמדך, שאל תלמד לך. אל תלמד לך, שלך מותר, שלך אסור, של אחרים מותר. סאור לא יימצא בבתיכם, שום חמץ, גם של גוי, לא יימצא בבתיכם. עכשיו, אין חלוקה בפסוק שלך, של בית ושל גבולים. לא יראה לך חמץ ולא יראה לך סאור בכל גירו לך. זהו. אין חלוקה של בית וחוץ. ואנחנו עכשיו עושים מקבילים אחד עם השני. יפה, אז אני למדתי את הלכה, שהלכה הוא של כולם ולאו דווקא שלך, מהפסוק שלא ימצא סאור בבתיכם. זה לא נכון. אז זה קי, גם על גבולים, למה לא? זה לא נכון. למה לא? כי גם בגבולים, אז דווקא שלך לא, אבל של אחרים מותר. למה? כי ככה גמרא דורשת. ולא יראה לך, דווקא שלך לא, אבל של אחרים כן. ואיך ביטלנו את הדרשה הזאת? לא ביטלנו, נשארנו עם זה. מה, בגבולים? כן, גם בבתים. גם בבתים. למה? ביטלנו לפי הפסוק. לא, סאור לא יימצא בבתיכם. סאור לא יימצא. בבתיכם. תקרא הלאה. ומה הסאור האמור בגבולים? לפני הנקודותיי. ומה הסאור האמור בגבולים? שלחי אתה רואה. אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. אף סאור האמור בבתים. שלחי אתה רואה. אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. חזרנו, באנו מהלימוד הזה. הגמרא הביאה את הדרשה שבאתי מסאור לא יימצא בבתיכם, ואחרי זה הגמרא חוזרת בה ממה שאמרנו בהתחלה, שמי לא יראה לך חמץ ולא יראה לך סאור. הגמרא רצתה לדרוש. בינתיים הגמרא חוזרת בו. איך עשית את החזרה הזאת? היא למדה גזרה שבה מסאור סאור. פתאום חוזר? מה השאלה? ומה סאור אמרו במולין? זה מכאן, נכון? זה ועדיין, ועדיין אני אומר, אתה רואה, אחרי התלמוד לבד. ועדיין אני אומר, בבתים עובר משום בא לראה ובא להימצא, הוא בא להתמין, הוא בא לקבל פקדונות מן הנוכרי. למה? כי הרי כתוב שבאתי ומסאור לא יימצא בבתיכם. ולא כתוב שם על לך. שם לא כתוב לך, על הפסוק הקודם לומד אותי לך. יש לי פסוק שמוזכרת המילה לך, יש לי פסוק שלא מוזכרת המילה לך. המילה לך שרציתי ללמוד ולהבחין שזה רק שלי אסור ושל אחרים מותר, בא הפסוק השני וביטל את הלימוד הזה. אז מה רוצה עכשיו הגמרא להגיד? שהלימוד הזה לא בטל וכן שייך להגיד שלך זה דווקא שלך? כן. מה אתה שואל? אבל בהתחלה אמרנו ש... בהתחלה למדנו שלא, איך עכשיו ממה לא מבין שם? בהמשך הגמרא שואלת. הגמרא עוצרת פה, לא? לא, יש בהמשך. בשם גבוה. הגמרא מחלקת, לא. הגמרא בהמשך מדברת על זה,
הגמרא מחלקת שיש הבדל בין אם הוא קיבל אחריות או לא קיבל אחריות. מצד מי? אם היהודי קיבל אחריות על החמץ של הגוי או לא. ואם הוא קיבל? אז באמת אסור לו. אסור לו להשאיר הבדל ברשותו. ואם הוא הגוי שם את זה אצלי ולא קיבל את האחריות, אז זה מותר? שלך יהיה אתה רואה, אבל אתה רואה של האחרים. זה בעזרת השם נראה מחר.